ביטוח גו, המציע עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. 103FM. עכשיו בדיגיטל של 103FM. בן וינון. בקיצור. אחת. כן. מיליון דולר צדקה, מיליון כתב את הציוץ הזה בעצמו. לא כתבת את הציוץ הזה בעצמך. חיים, אני למדתי מזרח תיכון. יש פה מיליון דולר לצדקה. אני למדתי מזרח תיכון ואיסלאם באוניברסיטה. בניגוד אליך, כן? אתה כתבת את זה בעצמך. אני לא בור. אתה כתבת את זה בעצמך? כן, אני כתבתי את זה בעצמי. זה לא הניסוחים שלך, אינון. חיים. שלחו לך וצייצת, זה לא הניסוחים שלך. חיים. את הבורות שלך שאתה מקדש, אין לך מושג מה זה איסלאם, מה זה קוראן, מה זה סורת אל-פתיחה, אין לך מושג, אתה לא יודע מה זה בכלל. אני אין לי מושג כלום, אבל מה אתה? אתה יודע מה זה סורה? אני כלום, אני לא מבין בקוראן. סורה באיסלאם, אתה יודע מה זה? אני לא מבין בקוראן. אתה לא מבין בזה, אז מה אתה יודע מה כתבתי, מה לא כתבתי, העיקר שאתה מצייץ. אני גם מכיר אותך. אתה מכיר אותי. כן, אני בוא, עזוב. זה לא הניסוחים שלך. כל היום להיות עינון מגל, להיות עינון מגל. האובססיה שלי להיות עינון מגל. אני אהרוג את עינון מגל, כי אני לא יכול להיות כמוהו, כי אני לא נראה כמוהו, כי אני לא עשיתי כמוהו, לא הייתי בסיירת מטכ"ל כמוהו, לא הייתי עורך של וואלה כמוהו, לא הגשתי את מבט כמוהו, לא אין לי הצלחה כמוהו, בכל מיני תחומים שבא לי שתהיה בהם הצלחה, כי מה לעשות, אני לא כמוהו, לכן אני אהרוג את עינון מגל כל היום. עוד אובססיה, תשמע. אנשים שהיו אובססיה על עינון מגל לא הגיעו רחוק, אז כדאי שתלמד מהעבר. כן, בבקשה. בוקר טוב. רגע, אתה נראה איזה משהו מיוחד שאני רוצה לראות כמוך? כן, כן. כן, מה מיוחד באיך שאתה נראה? זה לא משנה. מה, לדעתך אתה נראה טוב, איזה משהו יוצא דופן? בוא נתקדם, הכל בסדר. לא, יש לך שיער יפה לגילך. כן. זה, אני אומר, זה... תודה. זה שבחך... בסדר גבור. זה טבעי או שאתה מתחזק? לא, יש כדורים, לא יודע איך זה נקרא, איך זה, פעם מהפרסמות לכדור, איך זה נקרא, פרוספי, פרוספר, איזה משהו. אפילו לא ידעתי שיש כדורים. בוא נתחיל. איך קראו לכדור, סער? בוא, שתבין את הרמה, לא ידעתי אפילו שיש כדורים. פרופסיה, פרופסיה, נכון. אוקיי. שתיים. ירון אברהם קרא לזה ישיבת האמבוש, שיחת האמבוש שעושים ליועמ"שית. בוויינט קראו לזה השאלות המטריסות של הממשלה. בכלכליסט עשו הבוקר יור שזה כיפה אדומה עושים לה, כיפה אדומה ליועמ"שית שדורשים ממנה להבין איך יש אכיפה לא שוויונית במדינת ישראל. אלה אנשים שמדברים על דיקטטורה, כן, ומצדיקים אכיפה לא שוויונית בסיסית כלפי אנשים שלשמאלנים מותר לחסום כבישים. מה קורה לכם? מה קורה לכם, אלוקים? מה קורה לאנשים האלה? מה אתם חושבים, שמותר לכם מה שלאחרים אסור? שיש לכם פריבילגיות? מי אתם שמותר לכם? מי אתם שמותר לכם לחסום כבישים מתי שבא לכם? מה זה הדבר הזה? כאילו, אני פשוט נדהם מהחוצפה של האנשים לחשוב שלהם יש לגיטימציה לעשות דברים שלאחרים אסור. תוכל לתת לי את המדריך, מתי מותר לחסום כבישים ומתי לא? את מדריך עינון מגל? שהיועמ"שית תגיד, לא, היא אמרה שלפעמים לא, מותר. לא, שינון מגל יגיד. היא אמרה שלפעמים מותר. שינון מגל יגיד. אני אומר שילכו לפי החוק, מה שמותר מותר ומה שאסור אסור. לא יכול להיות שלחרדים ולאתיופים ולמתנחלים ולערבים מתייחסים בצורה מסוימת ולשמאלנים מתייחסים בצורה כל אחרת. כל הסיפור הזה היה שווה? כדי שתכיר בזה שיש אפליה כלפי הציבור הערבי במדינת ישראל. הנה, לא חלמתי, זה כמו שלא חלמתי שיהיה ראש ממשלה עם 6 מנדטים, לא חלמתי שאני אשב ברדיו יום אחד עם ינון מגל, והוא יזעק את כאבו של הציבור הערבי, שסובל משיטוי יתר ומאלימות משטרתית, ומסתכלות על כל מה שהם עושים כאל אויב, אני אומר, אני אף פעם לא אמרתי הפוך. זה חזון הכי טעמי, אני שמח. אף פעם לא אמרתי הפוך, אתה פשוט סתם מקשקש, אתה פשוט סתם מקשקש, להפך. אני להפך, אני אומר על הטענות שלהם ב-48, שגירשו אותם. וצריך לפרק אותם, ולהראות להם פה מבעל הבית. וזה סוף סוף, הנה, אתה אומר, הנה, הערבים מקבלים יחס קשה מהמשטרה, אני שמח על כך, ינון, היה שווה לי את הכל, חיות כפיים על הנאום. תודה. בבקשה. ולענייננו. מה לענייננו? ולענייננו. לענייננו, אני רוצה להזכיר לך שאני הייתי בעיון לא פעם ולא פעמיים, אולי לא, אבל גם לא הרבה יותר מזה, אני דווקא ראיתי מכתזית, ואני ראיתי פרשים, לא רק אתמול, פינו את העיון. אז אתה משווה את זה למה שעשו עם האתיופים? לא, אל תשכח, במחאת האתיופים שרפו ניידות משטרה, שרפו מכוניות, זה לא מה ש... לא ראיתי ששורפים ניידות משטרה במחאות שלנו. זה לא כמו המחאות שלכם. אנחנו אנשים יותר מנומסים. באיזה מחאות שלכם? מה זה שלכם? אני אתיופי? לא, במחאות של הימין. של מה? שרפו מכוניות משטרה? בוודאי, אני למשל זוכר שהמפקד, אתה לדעתי עוד היית כתב משטחים הזה, אתה לא זוכר את האום ממחוז ש"י ששרפו לו את האוטו מחוץ לבית אחרי המונה? אתה לא זוכר את זה? היה איזה משהו, לא זכור לי בדיוק. כן, זה אנחנו עושים. אנחנו הולכים בבוקר לבית של מישהו ושורפים לו את האוטו.
שלוש. טוב שלוש, אני לא חושב שצריך לשבור אנשים, לאנשים את הראש בהמונה, למרות שנזרקו שם סלעים על אנשי כוחות הביטחון והוסקו שם פיקות ברכיים מול העיניים שלי ששוטרים שרחבו על הסוסים. אני שמח על כך, לא צריך יותר לנהוג באלימות בדברים האלה. טוב שהמשטרה הפיקה את הלקחים מהדבר הזה, הרי מה יספק אותך? הרי מה מגוחך בחיינון? אתה התלוננת שביום שישי אני אמרתי שאתה תשמח עם אותו מפגין יאבד העין. כן, אתה תשמח עם אותו מפגין יאבד העין שלו, כי זה מה שמחרמן אותך. אלימות, אתה רוצה, אתה שונא אותה, אתה רוצה לשבור להם את הראשים, אתה רוצה לשבור להם את העצמות. אתה מדבר כמו חילה. אני רוצה להזכיר לך שחילה זה מילה שאסורה פה בתוכנית. כן, אתה מדבר כמו חילה, אתה מאשים אותי, אתה מאשים אותי שאני אשמח שלמפגין יאבד העין. יש לך תאוות האובססיה שלך אליי, מעבירה אותך אל דעתך, שאתה לא נראה כמוני, שאתה לא מצליח כמוני, מעבירה אותך אל דעתך, ואתה מייחס לי דברים מתואבים, אתה פשוט יורד מהפסים. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח גו, המציע עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.